שלום, אנחנו ממשיכים עם השיעור הקצר שלנו. היום אנחנו בליקוטי מוהר"ן ה'. אנחנו התחלנו לדבר, למעשה דיברנו די הרבה, לא ממש התחלנו, אלא דיברנו הרבה על השמחה. דיברנו הרבה על השמחה כאיזשהו צינור שדרכו הצדיקים, לפי רבי נחמן מברסלב, יכולים להתחבר לאלוהות, לאל, לדעת בדיוק מה המצב של כן, המצב הרוחני, האם אפשר להתפלל. או כיצד יותר נכון להתפלל, זה לפני גזר דין או אחרי גזר דין, כל הדבר הזה. ואני רוצה ככה לספר שבהמשך של התורה הזאת דווקא יש איזושהי תפנית. אם אתם תסתכלו בליקוטי מוהר"ן תורה ה' בחצוצרות וקול שופר, אתם תראו באמת את הכניסה ואת אולי לא פריצה, אבל איזושהי כניסה של הימים הנוראים גם לתוך השיח שם. אז באמת אנחנו רואים שכבר בסעיפים ג' ד' פתאום נכנס דימוי שהוא מאוד מאוד מעניין שקשור לרעמים דווקא. הוא לוקח את השופר, הוא לוקח את הסמל אולי של ראש השנה, שזה השופר, ובעצם הוא בא ואומר, תראו, יש לנו עוד איזשהו קול שקורא לנו להתעורר, וזה הקול של הרעמים. עכשיו אני רק רוצה לשתף שתמיד קראתי את זה ואמרתי, בסדר, יש פה איזשהו דמיון, כן, של אודיו, של שמיעה, אבל היום, דווקא לפני כמה שבועות, בגלל אני נמצאת בבוסטון כרגע, ואני מקליטה את השיעורים מפה, פתאום היה איזה יום אחד שהיה סוער, היה גשם טרופי כזה, לא מאוד קריר, אבל היו רעמים מאוד מאוד חזקים, וזה ממש הקפיץ את כולנו, את כל בני הבית. אני חושבת שרבי נחמן אומר את התורה הזאת, אפשר לבדוק את זה כמובן ולראות, אבל השילוב הזה של השופר בעצם מעלה לו את האסוציאציה הטבעית שקורית בטבע, כן, בתקופה הזאת של ראש השנה, בטח באזורים שבהם הוא נמצא במזרח אירופה. אפשר לבדוק את הדברים האלה, אבל נראה לי שזה כן מעניין החיבור הזה בין תקופת השנה, וגם זה קצת מראה לנו על האופן הספונטני, המאוד מאוד חי, שבעצם רבי נחמן בכלל מגיע לתורות שלו, כן? מה גורם לו בעצם לעשות את החיבורים היצירתיים האלה. והוא בא ואומר שבאמת השופר הוא מעורר את היראה, ובאותו אופן הרעמים הם אלה שבעצם מעודדים את היראה. עכשיו הסיפור הזה של היראה הוא קצת תמוה, בעצם מהאזור של השמחה, אנחנו עברנו לאיזשהו משהו קצת אחר שזו היראה. בעצם היראה יש לה המון המון מקום, יש לנו גם מחקר לאחרונה שחוקרת בשם ליאור זקס שמואלי עשתה על החשיבות של היראה בחסידות. באמת היראה יש לה המון המון מקום ביהדות, היא לא דבר שאפשר להוציא, היא לא דבר שאפשר כן לשים סטיקרים של שמחה וברסלב ובעצם להוציא את המרכיב הזה של יראה שמורכב מהרבה דברים, מיראת העונש, מיראת האל, מהגודל של האלוהות, מההבנה של הקטנות של האדם. בסופו של דבר יראה, ואולי נחזור על זה בסוף של השיעור, אני חושבת שיראה הרבה פעמים עוסקת בגודל. היא עוסקת בשאלות של הקטנות מול הגדלות, הקרבה מול הריחוק, הפרופורציות, אולי אפילו לא הגודל, אלא שאלות של פרופורציות. לעומת שמחה שהיא באמת איזשהו רגע של המרחקים מתבטלים, כן, הכל קורה, או כמו שרבי נחמן אמר על משה, ממש בתורה הזאת, בשיעור שעבר למדנו שהוא דיבר על זה הדבר, כן, הבחינת זה הדבר, וככה הוא מתנבא, וזה משהו שמתחבר לשמחה. היראה היא לא כזאת, היראה יש לה הרבה עיסוק בפרופורציות, במי האדם, מה קורה, וכן הלאה. בסעיף ד' הוא אומר ככה, צריך לפנות את המוחין מחוכמות חיצוניות וממחשבות זרות, ובאמת הוא מדבר על זה שכדי שבכלל אנחנו נצליח לשמוע, בואו ניקח את הרעמים, כדי שבן אדם יצליח לשמוע את הרעמים ובכלל להתמלא מזה ביראה, כדי שיהיה פה איזשהו אפקט רוחני בכלל, אז זה לא קורה סתם, זה קורה כי האדם מפנה את הראש שלו, את החשיבה שלו מחוכמות חיצוניות ותאוות, זה דבר שמעסיק את רבי נחמן המון, בכמה תורות אני רואה את זה, אני לא חושב שזה סגפנות או שאריות של משהו של יהדות סגפנית כזאת, אלא אבל אני כן חושבת שיש שם איזשהו קול מסוים של הימנעות, של אולי טהרנות, אתם יכולים לקחת את זה לאן שאתם רוצים, אבל
למרות הספונטניות הגדולה שאנחנו מוצאים בברסלב, ההתחדשות, הרצון למחול על, כן, שהאדם לא יתעצב כשהוא חוטא, וכן, להתחיל כל יום מחדש ולטבול, וכן, להגיד 10 פרקי תהילים, יש גם קול מסוים של זהירות מסוימת, שגם אני מוצאת לפחות בליקוטי מוהר"ן בהרבה מקומות. אני מדגישה אותו רק לא כי הוא כל כך חשוב, אלא כי הוא חשוב לי על רקע כל הברסלב שיש. אז אני חושבת שיש אולי במרחב הציבורי, אני חושבת שכן זה קול שנמצא בליקוטי מוהר"ן, אז זה נמצא פה. יש פה אפילו את הסיפור, קצת ככה תמוה, משפט ממסכת, מופיע גם במסכת שבת, גם במסכת סנהדרין. ירד גבריאל ונעץ קנה בים, פירוש מהשתלשלות הגבורות, היינו יראה חיצונית, נעץ קנה בים החוכמה. אגב, היינו חושבים שזה איזה משהו מדהים, משהו טוב, כן? איזה נעיצה של קנה בתוך ים החוכמה, אבל האמת היא שהמקור של זה מספר על כך שכששלמה המלך נשא נשים נוכריות, אז ירד גבריאל ונעץ קנה בים, ומהאזור הזה שבו הוא נעץ את הקנה, נוצרה אחר כך רומי. כלומר, יש פה איזה משהו שמעיד על כאילו ראשית ההתהוות הדבר הזה שנתפס כדבר באמת שלילי, כן, כן, ההתערבות הזאת עם הנשים הנוכריות של שלמה המלך, היא בעצם גרמה לאיזושהי התחלה של משהו שאחר כך יגרום לנזק גדול, זאת אומרת משהו קטן שגורם אחר כך לנזק או לקונפליקט מאוד מאוד גדול מול היהדות. אז יש לנו פה איזושהי אווירת סכנה, זאת אומרת ירד גבריאל ונעץ קנה בים החוכמה. אני כן רוצה שנראה את הדימויים, זאת אומרת היה את הרעמים ואחר כך פתאום יש לנו את היראה, זה נודד לאזור הזה של הים, ולא בכדי. אני טיפה אדלג, אבל אחד הדברים שאנחנו מוצאים אחר כך, זה באמת ים שהוא ים אחר, ים של רבא בר בר חנה, שבאמת רבא בר בר חנה הוא אחד הפרשיות הסתומות, במובן הסתום, הסגור, כן, הקסום. הדברים סתומים זה תמיד שאלה, אם אנחנו לא מבינים או שהם לא מבינים, אבל אני חושבת שהמבוכה שבאי הבנה היא מעניינת בפני עצמה וצריך להשתאות עליה, אבל באמת התנא הזה, כן, הצדיק שבא ומתגלה לרבי נחמן בחלומו, ככה מסופר, ואומר לו, תפרש את הסיפורים שלי. אני חושבת שזה סוג של כמעט מצוקה כזאת של רבא בר חנה, כן? שכאילו הסיפורים שלו מובאים בכל מיני רצפים כאלה בגמרא, והם לא מפורשים, והוא בא ואומר, הנה, אתה סוף סוף, כן, אתה הבן אדם שלי, אתה יכול לפרש את הדברים שלי. תסתכלו בעצמכם, אני לא יודעת, אולי תכתבו בתגובות, הפירוש מחזיק, לא מחזיק, אני אוהבת את הפירוש הזה. אני אוהבת אותו כי לפני כמה שבועות אני זכיתי סוף סוף לראות לוויתן, פעם ראשונה בחיי, וזאת הייתה חוויה פשוט מדהימה. אישית, לא הייתי מוכנה לזה. הגודל של החיה הימם אותי, וכשאני קוראת את הדרשה של רבא בר חנה, הוא באמת אומר משהו תמוה, הוא אומר פעם אחת שטנו בסירה, ובעצם הספינה, אנחנו כאילו ראינו אותה, ככה אני רואה את זה, כן? כאילו כשאנחנו היינו בספינה, אבל היא, כל ה3 ימים ו3 לילות שהיא שטה, היא בעצם עברה בין סנפיר אחד של הדג לסנפיר השני. אי הוא בזקיפו וענן בשיפולה, כן, הוא בא למעלה ואנחנו למטה, כן, ואז יש איזושהי שאלה גם לגבי מה זה הספינה כל כך מהירה, או מה קורה פה בעצם, כן, עכשיו זה מעניין שזה מעורר אצלם תמיהה, בגמרא עוד, כן, האם הספינה מהירה, כן, אבל, או הדג, אני הייתי חושבת שהדג נורא גדול, כן, אבל הם אומרים הספינה נורא מהירה, הוא אומר, לא, הספינה היא נוסעת את המרחק הזה כמרחק שהקומקום לוקח לו זמן לחמם את המים, ועוד מידה מסוימת שנותנת לנו המעשייה הזו של רבא בר חנה, הם אומרים שזה כמו, המרחק הזה הוא מרחק כזה מוזר, שימו לב איזה, זה כאילו מישהו בחוף הים זורק חץ, והספינה מגיעה ליעד של החץ עוד לפני שהחץ נוחת. ככה אני קוראת את זה. אגב, אם אני טועה, תתקנו אותי, הסתבכתי עם זה, כי זו מעשייה מוזרה קצת, כן? אבל מה שאני תופסת מזה, זה שיש פה נקודת מבט כפולה, יש פה נקודת מבט של הספינה עצמה, שהיא שטה 3 ימים, יש נקודת המבט של הדג הגדול, שזה בשבילו
כמו מסנפיר לסנפיר, זה כלום, כן? 1,000 שנים בעיניך, כן? זה נורא מהדהד פסוקים כאלה דווקא על האל. זה כלום. ומהספינה לים, לחץ שנזרק, זה גם כלום, ושום דבר. עוד לפני, החץ זה הרף עין, נכון? החץ שנזרק שמגיע, ועבור הספינה, היא כבר הגיעה לשם. התעתועים האלה של העין, האשליות האלה של נקודות המבט, אני חושבת שמצד אחד נורא ברור לנו שהן אשליות, והן קשורות למרחק, וציירים תמיד מודדים עם עיפרון, יש שיטה מאוד ישנה כזאת, שלוקחים עיפרון וכאילו מודדים ממש את הפרופורציות כדי לצייר מדויק, אוקיי? אנחנו יודעים שיש פה את האשליה של העין, ומצד שני, אני חושבת שיש באשליה הזאת, זה לא שקר לגמרי. זאת אומרת, יכול להיות דברים מסוימים שהם מאוד מאוד קטנים בחוויה ובהוויה, אבל הם הפוך, נורא נורא גדולים, כן? כשאתה נמצא בתוכם, אבל הם פיפס, הם משהו קטן בתוך יקום ענק, בתוך משהו עצום. ואני חושבת שזאת החוויה של היראה שאני רואה בו, בטח כשאני ניצבת מול ים גדול, אבל בטח כשאני חושבת על הפסקאות האלה בתורה הזאת, אני חושבת שהיראה פה, היא יראה שאומרת, מחזירה את האדם לפרופורציות שלו, המבהילות בקטנותן, אוקיי? והיא מעוררת אפילו חרדה, לולא האפשרות והידיעה, כן, וההיכרות עם הצד השני של התורה, עם התחלה שלה, של זה הדבר, של השמחה במה שיש, במה שנפתח כרגע לאדם. אני חושבת הרבה על השמחה, לאור הסוף של התורה הזאת, חשבתי על ניסוחים אחרים לשמחה, כי אני לא מאוד מתחברת למסרים של שמחה שמנותקים. חשבתי על ניסוח של ספציפיות, שמחה בתור ספציפיות, בתור לבוא ולהגיד, זה הדבר, זה הכריך שיש לי, כן? כמו סיפורים על הרבה מעשיות שיש על מי שהיה שמח מהלחם, כן? אצל רבי נחמן. כאילו, זה הדבר שיש. השמחה בתור דווקא הצמצום המסוים של המגוון, האפשרויות, המיליארדים של בני אדם שיש בעולם, המיליונים של השיעורים שיש בברסלב, השמחה בתור ההצטמצמות והיכולת להיות דווקא בתוך היראה, בתוך הקטנות, בתוך כן, העובדה שאנחנו פיפס, שכל החיים שלנו, כן, הלוויתנים, אני לא יודעת כמה שנים חיים לוויתנים, אולי שווה לבדוק, אבל כן, בטח עבור הנצח, או עבור, לא יודעת מה, ימות המשיח, או עבור הדברים הנצחיים, אנחנו מאוד מאוד קטנים, כן, אבל זה לא הופך אותנו לחסרי משמעות. ואני חושבת שזה גם משהו שחשוב גם לזכור בתוך העולם המקוון, שבעצם הרבה פעמים מחזיר אותנו לקטנות מסוימת, לתחושות של יראה, פחד, השוואה, אפסות מסוימת, ואני חושבת שזה כבר הקצוות השליליים של היראה הזאת, כשבעצם אני חושבת שרבי נחמן כן רוצה בסופו של דבר לקחת את היראה ולגייס אותה לטובת השמחה. כן, הוא אומר שצריך לשתף את הגבורות בחסדים, שמאלה בימינה. אני חושבת שזה אחד מהמהלכים הגדולים והחשובים של ראש השנה, של השופר, של השילוב של השמאל והימין, השילוב של לא במובן הפוליטי, כן, אלא במובן הזה של השילוב של הצמצום והשמחה, אבל לא כשהשמחה היא חסרת פרופורציות ומנותקת, אלא דווקא כשהיא מגיעה בתוך ההבנה הזאת של מי הוא האדם. אז יש לנו פה 3 דימויים מאוד מעניינים של מים, הרעמים, שאמורים להאיר את האדם מתרדמתו. יש לנו את גבריאל שנועץ קנה בים וממנו צומחת רומי, שזה איזשהו אולי צד שלילי כזה, כן, של הדמוני, השמאל הדמוני, ויש לנו דווקא את המעשייה הזו של רבא בבר חנה, שאני אישית השנה וכרגע רואה בה איזשהו הזמנה לקסם שבפרופורציות ובאופן שבו הדברים יכולים להיות מאוד קטנים ומאוד גדולים בו זמנית. יש בזה גם איזשהו קסם ואיזשהו הזמנה להסתכל על עצמנו, לשאול על איך אנחנו מסתכלים על עצמנו ועל הקיום שלנו, האם זה מרכז היקום, האם זה לא מרכז היקום. זהו, אז אני מאחלת לנו שנמשיך הלאה בלימוד. יש את השיעור הזה במקביל ברוסית ובאנגלית, ואנחנו ניפגש בשיעורים אחרים ובתורות אחרות, קצת קלות יותר. תודה רבה, להתראות.